חג שבועות, כתוב בספרים הקדושים שזה בחינת הארת הכתר. מהי הארת הכתר? הלכה למעשה. מה זה אומר לנו הלכה למעשה הארת הכתר? כאשר מתגלית הארת הכתר, נקבע בתוך הלב שלנו אמיתות האמונה. פירוש הדבר שעד הארת הכתר אדם מאמין, ברוך השם, עם ישראל, אנחנו מאמינים בני מאמינים. מה העבודה שיש לנו בנקודת האמונה? לקבוע את האמונה בלב. פירוש הדבר שאדם יכול להבין, לדבר, להיות חכם בשכלו בענייני האמונה, אבל ליבנו רחוק משכלנו. ההערה של חג השבועות, שזה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בזכר למתן תורה, זה שנקבע בליבנו מידת והערת האמונה. לכן כאשר מתפללים בחג שבועות, לומדים בלילה בחג שבועות, לכוון על הנקודה הזאת שיקבע לנו בתוך הלב, יאיר לנו בתוך הלב האמונה בקדוש ברוך הוא. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.